הגעלת כלים, ליבון, מה המושגים האלה, איך עושים את זה בדיוק. יש לנו כלל יסודי שנקרא כבולעו כך פולטו. באותה דרך שהאיסור נבלע, שהחמץ נכנס פנימה, באותה דרך הוא יצא החוצה. אם הוא נבלע על ידי מים רותחים, הוא יצא על ידי מים רותחים. הוא נבלע על ידי אש, הוא יצא על ידי אש. לאור הדברים האלה, יש לנו את ההכשרות הבאות. דבר שמשתמשים בו רק בקר, תמיד בקר, ולא משהים בו גם נוזל או דברים להרבה יותר מ-24 שעות, אלא בקר. דבר כזה, שוטפים אותו טוב, הוא כשר. אז אם יש איזו קערה מסוימת או משהו, שמים תמיד בסלט, דברים, מצד הדין, מנקים אותה טוב טוב, שוטפים טוב עם סבון, כשר. הדבר השני, הגלה במים רותחים. איך עושים הגלת כלים? כמו שאמרנו קודם כל, הגלת כלים זה לרוב הדברים בבית, צלחות, כוסות, סכו"ם, סירים. איך מבצעים את ההגלה? מנקים את הכלים טוב, מחכים 24 שעות, לוקחים סיר כשר לפסח ושמים במים, כשהמים רותחים, מכניסים את הכלים או בבת אחת על ידי רשת, מנערים קצת שהמים יגיעו לכל מקום, או אם אי אפשר חצי, ואחר כך בכלים שאינם זכוכית, שוטפים במים קרים, הדבר הזה לא מעכב. אם יש כלים שלא הספקנו לחכות 24 שעות ואנחנו צריכים בכל אופן להכשיר אותם לפסח, במקרה כזה במים של העגלה מוסיפים מעט סבון. לא צריך לשים המון סבון, אנחנו מכשירים במים, לא מכשירים בסבון. אבל נשים סבון, לקחת איזה כפית, 2 כפיות של אמה כזה, נוזל כלים, ולשים בתוך המים האלה. ויש לנו דבר שלישי. הדבר השלישי הוא ליבון. דבר שבלה על ידי האש, כמו שיפודים שהיו ממש באש עם בשר, תבניות אפייה, הדברים האלה דורשים ליבון. ליבון זה אומר לקחת אש, כלב גז, ולשרוף אותם בצורה כזאת שהיא ניתן מכה, יצאו ניצוצות. רוב הכלים היום לא כל כך עומדים בזה. הרבה פעמים אתה תדע שזה טוב ברגע שתראה חור בתבנית. זה לא כל כך עומד באש הזאת. לכן בדרך כלל תבניות אפייה בבית פרטי לא מכשירים לפסח, שמים בצד, קונים תבניות אחרות, תבניות חד פעמיות, בדרך כלל לא מכשירים את הדברים האלה. אבל יש לפעמים צורך להכשיר דברים מסוימים, אז זאת הדרך על ידי ליבון חמור כמו שהזכרתי. יש דברים שדי להם בליבון קל, כמו החצובות של הגז שהזכרנו, דברים כאלה לא צריך אש ברמה כזאת שיצאו ניצוצות, אלא אם אדם עושה ליבון קל, למשל סיר, הוא יכול לעשות בעגלה, אז לא צריך, אבל אם אדם רוצה לעשות ליבון קל לסיר, למשל, אם יש קטע שהוא לא יכול לנקות אותו, והעגלה לא עוזרת, ליבון כן עוזר, הוא שורף אותו בצורה כזאת שבצד השני אם הוא ישים נייר טיש או נייר טואלט, זה יהיה חום. זה בערך קורה אחרי דקה או משהו כזה של חום האש, אז זאת אפשרות שלפעמים משתמשים בה. בדרך כלל רוב האנשים, אם הם מכשירים על ידי עגלה, זה הדבר היותר רווח, לפעמים יש גם הכשרות אחרות.